וואו, שלום. טוב, הנה טיפ קטן לבעלי גורים, על איך אנחנו גורמים לגור באמת להיות עלינו. בין חודשיים לחצי שנה זה גיל שכל דבר שאנחנו עושים מוטמע לכל החיים. אני רוצה ללמד את הגור הזה, במקום להיות עכשיו על כל דבר, על הסביבה, על הכל, אני רוצה ללמד אותו שברגע שאני משחרר את הרצועה, הדבר הראשון שהוא צריך לחפש זה אותי, מה אני עושה? לוקח קצת אוכל, נותן לו להריח. אני קצת יותר מעניין. עכשיו זה מאוד פשוט, זה ברגע שהוא שומע את הקליק הזה ברצועה, עכשיו עשיתי קליק, שחררתי אליי, טוב מאוד, אליי, טוב. למעשה אנחנו מלמדים את הגור דבר פשוט, כל פעם שאנחנו משחררים אותך, אני משחרר את הגור, איך שהוא שומע את זה, במקום חופש ולך לעניינים שלך, אלכו, אליי, טוב מאוד, קדימה, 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 טוב, אהלן. כל הפרטים על הקורס לחינוך גורים אונליין, בקישור למטה.